שימו לב, אפשר לומר שדי באופן מיידי עם פרוץ המלחמה, הבנו כמה חשוב הנושא של בריאות הנפש, הפסיכולוגיה, התמיכה והטיפול בנפש שלנו. בית החולים שיבא ביונד הרים את הכפפה. כן, ממש איתנו, 4 ימים אחרי. ממש. איתנו מנהלת המרפאה, דוקטור ז'אנה פורט, שלום. שלום. תודה רבה שהגעת אלינו. אז ספרי לנו את הסיפור בקצרה, מה שנקרא, מפרוץ המלחמה. מה קרה? כן, אז בעצם נערכנו מהר בשיבא ביונד, שזה בית החולים הווירטואלי של שיבא, שמספק שירותי רפואה מרחוק. ואנחנו כבר 4.5 ימים לתוך המלחמה, הייתה הערכות מאוד מאוד מהירה. מה היה חשוב לכם שיהיה במיידי? מיד הבנו שיש בעצם מצוקה מאוד גדולה בקרב האזרחים, שיש חרדה גדולה, ואנחנו הקמנו מרפאה פסיכולוגית שנותנת מענה לאנשים שחווים טראומה וחרדה. המטופלים שלנו הם בעצם מטופלים שגם חלקם היו בנובה או בעוטף, ישבו בממדים וחוו אירועים טראומטיים, נפילת טילים לידם, והם סובלים מתסמינים פוסט-טראומטיים. זה אומר סיוטים, פלשבקים, עוררות גבוהה, חרדה. זה הגיע מיידית? הגיע ממש בלילות שאחרי? התגובה יכולה להיות מיידית. התסמינים יכולים להיות מאוחרים מאוד. הם יכולים להתחיל מיד, הם יכולים גם להתחיל עם איזשהו פרק זמן שעובר. הם יכולים להתחיל גם שנים אחרי. ואנחנו מספקים טיפול לאנשים באמת שחווים את התסמינים האלה, טיפול מקצועי על ידי אנשי מקצוע פסיכולוגים, עובדים סוציאליים, בעלי תואר שני ומעלה. איך זה עובד? זה מפגש וירטואלי אחד על אחד? זה מפגשים מקוונים, עד 12 מפגשים. אני כן רוצה להוסיף שזה לא רק אנשים שחוו טראומה. יש לנו אוכלוסייה שמטופלים, שהיא בעצם האנשים השקופים בבית, שהם אולי לא חוו טראומה ישירה, אבל הם היו הם חוו אזעקות, הם חוו מצב מלחמה, והם רצו לממד ואולי חטפו התקף חרדה, או שעכשיו הם בחרדה כללית, במתח, קשה להם לעבוד, קשה להם לצאת מהבית לפעמים. והם אולי... לא סתם אנחנו שומעים לא פעם את המשפט שאנחנו מדינה בפוסט-טראומה. פוסט-טראומה זה דבר מאוד מסוים. לא, זה כמובן לא מדויק, אבל זה משפט שנזרק לאוויר, גם ברשתות החברתיות אנחנו רואים אותו הרבה, כי כל אחד חווה משהו. נכון, ולכן כל האנשים האלה שיושבים בבית, ואולי הם מתביישים לפנות, אולי הם אומרים, החיילים או האנשים שהיו בעוטף, הם אלה שככה צריכים לקבל את הטיפול, אז לא. אנחנו נותנים טיפול גם לאנשים האלה, שאולי מתביישים לפנות, אולי הם מרגישים שזה יקר. איך מגיעים באמת? כשחושבים מערכת בריאות ציבורית, חושבים על המון, נלווה לזה המון המון עניין של בירוקרטיה, וכן יקבלו... אפס בירוקרטיה. זהו, אז איך דופקים בדלת ואומרים, אני לא מרגיש טוב ואני צריך שיראו אותי? אוקיי, אז אנחנו... השאלה אם זה טופס 17 עניינים וכאלה? לא, זה ללא טופס 17, זה במימון של ביטוח לאומי, ללא עלות למי שפונה. בעצם מקלידים בגוגל שיבא ביונד. כן. נכנסים לדף הבית של שיבא ביונד, ממלאים טופס מקוון, מאוד מאוד פשוט, ואז חוזרים אליהם. הם לא צריכים לעשות שום דבר מעבר לזה. הטיפול עצמו הוא בצורה מאוד פשוטה, נשלח לבן אדם לינק, הוא נכנס ללינק והוא בפגישה. הטיפול עצמו, כי כמו שאמרת לפעמים, זה מצריך יותר מפעם אחת, הוא נמשך עם אותו גורם מקצועי? בהחלט, זה טיפול עם פסיכולוג, עובד סוציאלי, מקצועי, בטיפול שהוא מבוסס ראיות, שמותאם לחרדה וטראומה, עם אותו מטפל למשך עד 12 מפגשים, ללא עלות, כמו שאמרתי. ומכל מקום, יש לנו אנשים, מטופלים שהם בסדרות למשל, שקשה להם כרגע לצאת מהבית, כי זה אזור לחימה. כן. יש לנו אנשים מפונים, שאולי הם לא בבית הקבע שלהם, ואז הם צריכים בעצם למצוא טיפול. זה מאוד מאוד קשה עבורם, אצל מישהו שצריכו להגיע אליו פיזית. ופה זה מאפשר מכל מקום. ממה שאת מזהה, אם אפשר בכלל לתת כבר בטווח של עוד 9 חודשים, עברנו את השיא, אנחנו לפני השיא, של שוב, אני מתכוון, האנשים שיבואו ויבקשו עזרה, איך את רואה את זה? אני חושבת שזה כל הזמן גלים. בהתחלה היה באמת גל מאוד מאוד גדול, גם סיפקנו בזמנו רק 3 מפגשים לכולם, כי היה גל עצום של אנשים שהגיעו, ואז קצת ככה התייצב, ואחר כך הייתה למשל התקיפה מאיראן, ושוב היה גל. כן, ואם אירועים בצפון, אז מי יודע. כן, אנחנו במצב של חוסר ודאות, זאת שאלה כמעט פילוסופית. זה גלים, לא, המסקנה היא שזה
העצב עוד נורא חשוף, שעוד טריגרים מגיעים, וזה כבר, זה כבר מתלקח. נכון. יש אנשים שנרשמים לכמה סוגי טיפולים שצריכים כמה אנשי מקצוע? אז אנחנו מספקים טיפול פסיכולוגי, פסיכותרפיה. טיפולים שהם יותר, נניח, פיזיותרפיה או דברים כאלה, זה פחות התחום של המרפאה הפסיכולוגית שאני מנהלת. יכול להיות שיש עוד צרכים שיהיו ככה אחר כך לאנשים, יכולים להפנות נגיד לטיפול זוגי, לפעמים אנשים שנפגעים, אז הם נפגעים, וגם הבית שלהם נפגע. מגדל דומינו כזה. נכון. תגידי, מה צפוי למי שמתקבל לתוך הטיפול הזה, או לפני אני אשאל אפילו, למי זה כן מתאים? איך אני אדע בבית אם אני יכול לפנות וזה יעזור לי? אז אם אתם חווים חרדה, והתקפי חרדה, מתח כללי, קושי לעשות את הדברים שקודם היו קלים, ועכשיו הם פתאום נהיו קשים יותר, כמו באמת לנהוג, לצאת בערב מהבית ללא ליווי, אוקיי? הדברים שאנשים בחיים לא חשבו שיהיו להם קשים, פתאום נהיים להם קשים, וזה טבעי. זה לא דבר שהוא נדיר. זה צריך להיות רק על רקע המלחמה, כי חרדות יש לאנשים גם מעולם המקצועי שלהם, או עולם הזוגי שלהם. ביטוח לאומי לוקח גם אותם? אז אנחנו מטפלים באנשים שנפגעו מהמלחמה, אבל המשמעות היא גם, שלמשל, אם מישהו חווה קודם חרדות בדרגה, נגיד, לא מאוד עוצמתית, ועכשיו בעקבות המלחמה הם מאוד החמירו. שזה קורה ללא מעט אנשים, לדעתי. נכון, נכון. וזה בהחלט חשוב שיפנו. הם פונים, ואז אנחנו עושים שיחת הערכה והתאמה. אז אין נזק בלפנות. ואחר כך נוכל לראות אם זה באמת מתאים או שלא. יפה, נקרא שיבא ביונד. זה נקרא שיבא ביונד, של הבית חולים הווירטואלי של בית חולים שיבא. כן. יפה שידעתם להרים את הכפופה ולארגן את זה בכמה ימים ספורים. נכון, נכון. יש גם טלפון שאפשר לפנות אליו. כן, אפשר להגיד את הטלפון. אוקיי, 03-530-9661. יפה, גם הראינו אותה על המסך. דוקטור פורת, תודה רבה. בשמחה רבה.